אומרת הגמרא, מה זה אדם גדול? אדם שלא מתבייש לומר לא שמעתי. אדם שלא מתבייש לומר אני לא יודע, אני לא מכיר. אדם קטן זה אדם שהוא יודע הכל. כל דבר ודבר הוא יודע. הוא לא יכול להרשות לעצמו להיראות כלא יודע. זה אדם קטן. אבל אדם גדול, אדם אמיתי, שקשור לאלוקים, זה אדם שבלי שום בעיה יכול לומר, לא שמעתי, אני לא יודע, אין לי מושג. שימו לב להבדלים.